שלום יוטיוב וברוכים הבאים לנטמן TV, והיום אני עושה מדריך שאני די בטוח שהרבה מכם רצו לדעת איך לעשות ערוץ ביוטיוב. אוקיי, אז דבר ראשון, תיכנסו לגוגל, תיכנסו ליוטיוב. אוקיי, אחרי שאתם נכנסים ליוטיוב יהיה לכם פה בצד העלה ייכנס, אתם תלחצו על ייכנס, תכתבו את הדואר האלקטרוני שלכם ואת הסיסמה. אוקיי, לאחר מכן, לאחר שנכנסתם לחשבון, אתם בעצם תהיו רשומים על השם שלכם. בשביל לעשות ערוץ, אתם תצטרכו להיכנס להגדרות יוטיוב. שנייה, איפה זה? כן, הנה. וללחוץ כאן, הצג את כל הערוצים שלי או צור ערוץ חדש. ואז זה מראה לך את הערוצים שלך וצור ערוץ חדש. אתה לוחץ על צור ערוץ חדש, אתה בוחר שם לערוץ, קטגוריה, ואתה מסכים לתקנון. אתה לוחץ על בוצע ויש לך ערוץ. טוב, אז תודה שצפיתם, מקווה שעזרתי לכם, ביי.